שלום חברים, אנחנו כאן בסרטון שני וחדש שלי ושל חבר שלי מנסים להגיע עם שתי דמויות לרמה 25. הפעם אני מצלם, אז אני הבול והוא ליאון. אנחנו כבר הגענו לפרק 2 של הסדרה הזאת, אז אם אתם רוצים לצפות, לחזור לפרק הראשון. תראו, זה מצחיק, גם אנחנו מדברים באמצע של המשחקים. גם פה אנחנו לפעמים נדבר ונסביר מה קרה וכאלה, אז תהנו מהסרטון. Yo, I'm in charge. Stop it. You better believe it. לא, מיסטר צב, איך מתת? אל תדאג, אני אנקום! טן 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 טן. אני בחיים. In charge. Stop it. You wanna brawl? Don't mess with me. אין סיכוי אני שורד עכשיו. בוא נעשה אותו תרגיל. לא, לא, כוזמה. יאללה, עוברים עכשיו למשחק שני, מקווה שתהנו. You wanna brawl? Time to brawl! Don't mess with me. Not funny. Don't mess with me. Not funny. מה אתה עושה? מגן אנושי, בלאפ! Not funny. תשע עשר קוביות. אומייגאד, אני מת. לא, אין מצב. או, one dead. דאדי צ'ל. להרוג אותה, אני בחיים. רוץ קטין, רוץ! ג'י ג'י. That'll teach
למה לא הלכת אליהם בהתחלה, שהיית 19? משחק שלישי, יאללה, גם נראה לי האחרון, אז תהנו ממנו. פיינל ראונד. No, I'm in charge. Time to brawl. אתה יכול לשים לי יובל מבולבל, אחי? let's go, שירוב עליי. אחלה שיר. כשאני רוקד, אני שמח. וואי, תראה איזה אקשן זה נתן לי, אני משוגע אני. איפה הם? אני גונח. קופץ גבוה ומשתולל. מת. אז עכשיו זה הזמן לעשות קצת היה. בלגן מגדול עד קטן, כי חבל פה על הזמן. איזה שמח בפרק השני. הפרק הכי שמח בעולם! לא, מתתי. תענו. עצור. מספיק עם יובל. מספיק. טוב, הפסקתי, יא מומו. לא, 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 לא. רגע, בוא נראה איך זה, אחי. טוב, יאללה, חבר'ה, משחק אחרון, בוודאות, כי אחרי זה אנחנו צריכים לסיים. אז משחק אחרון. בוא נשים את השיר האהוב עלינו לסיום פרק. סבבה, אחי, תקבל את זה! שיר מטורף, אחי! זה היה הרימיקס היום, אל תשכחו להירשם לערוץ ולעשות לייק, סער מדהים תשלב. יאללה, פרק שמח. השיר רגע. אחי, איזה ברווז שאכל משהו לא טוב, אני לא רוצה לשים את זה, אבל סבבה. לילה! מה אכלת, נשמה? אני לא יודע! לפני כמה זמן זה יצא? 13 שנים? כן, אחי! אז אני נולדתי, אני בן 8 היום. יואו! חבד! טוב, יאללה, נגמר הסרטון. יאללה, אוהבים אתכם. יאללה, ביי, אחים שלי! לייק וסאב. נתראה בפרק 3!